טוב, ברוכים הבאים עוד פעם לפודקאסט שלי, והיום אני מארח את דנה פריד. אני מכיר את דנה פריד הרבה זמן, ואני מביא לכאן את מי שאני רוצה להביא לכאן, וכיף לי לדבר איתה. מי שלא מכיר את דנה, היא שחקנית, היא שיחקה בשבאבניקים, היא שיחקה בבני אור, פרסומות, דברים כאלה וזה וזה, אבל מה שאני בתכלס אוהב זה לא כאילו מה היא שיחקה ומה זה, אני פשוט אוהב את דנה. כאילו כיף לי עם דנה, ואנחנו נדבר עם דנה על דברים שקשורים בזוגיות, במערכות יחסים, במה אטרקטיבי אצל גבר, וצ'יט-צ'אט כזה ואחר, ודברים ושאלות כל הג'וס. כן, ועוד שאלות כאלה שהתקלתי אותה, שהיא לא יודעת, אבל היא תכף תגלה בהמשך. אז נעים מאוד. נעים מאוד. טוב. בוא אני אשאל אותך שאלה ראשונה, קודם כל שהכנתי לך. בבקשה. כמה כסף מרוויחים בשעת צילום בדרך כלל? נגיד בבני אור וזה. זה לא הולך לפי שעה, זה הולך לפי יום צילום. יום צילום זה 12 שעות, אולי 10 שעות לשחקנים, לאנשי צוות זה 12 שעות. מהרגע שאתה מגיע לסט, כאילו לא מהרגע שאתה, שאומרים אקשן, אתה מגיע לסט, עושים לך לפני זה איפור, שיער, חזרות, עד הרגע שאומרים קאט. כן, וכמה כסף מקבלים? זה, יש דבר כזה שנקרא שחם, שזה ארגון השחקנים בישראל. זה אגודה ששומרת על זכויות השחקן. כמו ההסתדרות של זה. כן. וזה, יש מינימום. כאילו, שחקן מינימום ביום צילום מקבל, זה יישמע מפוצץ, מקבל 2,500 שקל ליום צילום. אבל מה זה מינימום? ואם יש לו... אם הוא לא... ארבע שורות? עדיין. אתה בא ליום צילום. באת ליום צילום, אתה נמצא שם, אתה יושב, אתה ממתין לסצנה שלך, יש לך ארבע שורות, 2,500 שקל. חד משמעית, כן, כן. אבל, זה המינימום. אבל מה הבעיה? הבעיה למצוא עבודה. בדיוק, הבעיה שזה לא קבוע. אתה יכול עכשיו לדפוק 60 ימי צילום, לעשות מלא כסף, אפילו לעשות גם להרוויח יותר ממינימום שחם, אם כבר יש לך שם ורוצים אותך. רגע, אבל את בטוח הרווחת יותר מהמינימום שם, לא? לא, זה היה הסדרה הראשונה שלי. חברות הפקה אף אבל לא היה לך רוצות... תפקיד, היה לך תפקיד. זה הולך לפי תפקידים ראשיים ותפקידים משניים. תפקיד ראשי לדעתי מקבל 3,000 שקל היום צילום. ותפקידים ואז משניים. איזה מנקה כזה שיש לו שתי שורות מקבל 2,500? אם הוא חבר שחם והוא בעל תקן שחקן ולא ביט, כי זה רגע, גם מתחלק רגע, לביט. אני מנסה להבין. היה את הבחור הזה בבני אור, הילד האטרקטיבי הזה המוכר סמים, נכון? איזה מהם? אלי, הראשי. אלי. אוקיי. את רוצה להגיד לי שאלי בא לסט 12 שעות, קבל 3,000 שקל, ואז יש איזה מנקה עם שתי שורות שהיא אומרת איזה משהו וזה, והיא מקבלת 2,500 שקל כי היא חברה בזה? אם היא שחקנית והיא באה... שחקנית, באה, נתנה שתי שורות. כן. אלי כל היום מדבר, מדבר, מדקלם שורות וזה וזה, 3,000, המנקה, 2,500? חד משמעית. אז הארגון שלכם מפגר, הארגון שלכם לא הגון. לא הגון? הוא שומר על השחקנים. מי רוצה לשלם למנקה? יש גם שחקנים שהם בתחילת דרכם, והם לא בכלל מכירים את ארגון שחם, והם לא חברים בארגון לא שחם. לא שמעת על קפיטליזם? בונה, אני לא רוצה לשלם למנקה עם השתי שורות. אז אל תיקח שחקנית. אז תיקח מישהי שנראית כמו התחת שלי, ושתגיד שורות מביכות. גם ככה אמורה לראות כמו התחת שלך, כי המנקה לא שם משנה, כאילו. לא משנה, היא שחקנית. אם היא שחקנית, היא למדה משחק. לא, אז אני לא לוקח שחקנית. מה, לוקחים שחקנים? לא, כל... לא, זאת בדיוק הבעיה. כדי לחסוך בהוצאות, לא לוקחים שחקנים. יופי, חכמים, יודעים מה הם עושים. ברור שהם יודעים מה הם עושים. אז את קיבלת 2,500 שקל. כן. וזה לא משנה כמה שורות. זה לא, לא, זה לא משנה כמה שורות. לא משנה כמה שורות, לא משנה כמה עבודה, זה. ואלי, 3,000. כן? שני משמורתי, כן. אלי 3,000, והוא יש לו, הוא מדבר, עובד הרבה יותר קשה ממך. הוא לדעתי עשה 30 ו... יש גם ימי צילום, כל הפרויקט נגיד זה היה 36 ימי צילום, והוא נראה לי השתתף באזור ה-30 ימי צילום. אז הוא תפר את ה-90,000 שקל קופה. כן, אבל מורידים לך גם הסוכנת לוקחת עמלה? לא, לא חשבתי לרגע שבמדינת ישראל משאירים משהו, זה בסדר. וגם, אוקיי, אתה עושה את הפרויקט הזה, אתה בעננים, אחלה, הכסף זה נכנס עוד מלא זמן, ואז גם כאילו יכולה להיות שנה של צרצרים, ושנה אז, זה במקרה טוב. אז רגע, טוב. אז אני רוצה לשאול אותך, אז... אוקיי, אז קיבלת את ה... סופר קשה להיות שחקן בארץ, אני יודע, ואת רצה אחרי תפקידים, וראית אותך בפרסומות, וראית אותך וזה, פרסומות זה יותר כסף דרך אגב. כן, אני זוכר, אמרתי, זה 5,000, לא? זה יכול להגיע גם ליותר. מסכים אותם, עד שאתה נופל על איזה משהו, אתה כבר שוחט.
בפרסומות יש הרבה כסף, זה פשוט יום צילום אחד. בטח, שוחטים. אוקיי. בקיצור, אז השאלה שלי היא כזאת. אז את עושה פרסומות, עושה זה, מאוד קשה להיות שחקן, מאוד קשה לקבל תפקידים, והצלחת להגיע לבני אור, נכון? זה היה הסדרה, כאילו, הברייק, מה שנקרא. זה הסדרה הראשונה שהתקבלתי אליה. סבבה, שהיית שם כאילו... שגם זה במקרה גם יצא שזה היה אחלה תפקיד, אחלה סדרה, סדרה שהצליחה דברים שלא יודעים לפני שסדרה עולה. בדיוק. אתה מוציא סדרה לאוויר, זה רולטה רוסית, אתה נכון. אומר, טוב, מקווה שזה יתפוס. אוקיי, תפס. היית בהיי דופמיני, התרגשות, אני על הגל. אחריו בא שבבניקים? במקביל היה גם את... וואו, שתי סדרות ביחד, גם שבבניקים, יאו, הטסה באוויר טורפת. אוקיי, אוקיי, עושה כס. זה גם הרבה חרדה, כן? זה לא שאני... רגע, אני רוצה, בדיוק אני רוצה לשאול עלייך, בסדר? חרדה, סטרס, היי, זה מצאתי תפקיד חיי, ובת כמה, דנה? 29. 29, תפרתי וזה, טירוף, אוקיי. ונגמר. אוקיי, עכשיו את אומרת, סבבה, מה? תפרתי שתי סדרות. מה קורה? לא, אני הולכת עכשיו לשחק אותה. כן. אבל זה לא עובד ככה בעולם השחקנים. לא. אז מה קורה? מה מרגישים? המון בלבול, אף אחד לא מכין אותך לרגע. אף אחד לא מכין אותך לרגע, גם אתה כאילו שחקן כל כך רוצה לעשות אודישן ולהתקבל לאודישן, ואז כשקורה הנס ואתה מתקבל, אף אחד לא מכין אותך למה קורה עכשיו. וזה... מה זה מה קורה עכשיו כשהתקבלת? כן, מבחינת איך מרימים את זה, מבחינת יחץ. הרבה סוכנויות בארץ לא יודעים איך... למנף. כן. למנף. כן, ואני על 200, ואני מרגישה שהעולם על 80, ואני אומרת, מה קורה, חבר'ה? זה המאני טיים, כאילו, אני רוצה... אני לא רוצה לשבת בבית ולחכות לאודישנים, כאילו, נו, עכשיו זה ההייפ. אז מה קרה? כמה זמן עבר מאז סיום הצילום של שבבניקים ובני אום? שנה? שנתיים. שנתיים, אוקיי. אז מה, אוקיי, סיימת את זה ב-AI, ומה קורה? אני עברתי סוכנות, כי הרגשתי שאני צריכה יותר, כאילו, יותר קצב, הייתי בקצב אחר, הייתי כאילו ב... אני בכללי בן אדם חסר סבלנות שרוצה שהכל יקרה עכשיו, לא יכול לחכות, כאילו יאללה, יאללה, יאללה. עברתי סוכנת. סגרו לי כל מיני כתבת שער, ונכנסתי לעבוד עם רשת סטורי, ועשיתי איתם כזה קמפיין, והיה כל מיני כתבות ועניינים, אבל בתכלס בסוף אתה ממשיך לעשות אודישנים. כאילו בארץ, זה שאתה עדיין עושה אודישנים, ואתה עדיין מקבל לא, ועדיין יש מלא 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 כמעטים, שזה הכי מרסק ושובר, ואתה פשוט מתרגל לשגרה, אתה נוחת, אתה נוחת. אתה פשוט נוחת ואתה... התקופה של הנחיתה הייתה לך קשה? מאוד. כאילו, החצי שנה הזאת מאז שבונה התרוממתי ועכשיו אני לא רואה שעוד משהו בא? גם יש פער נורא גדול בין מה שאנשים חושבים. אני עושה בייביסיטרים, שלקח לי כאילו... בהתחלה הייתי בבית, אמרתי, טוב, הכל טוב, יש לי כסף. אני הולכת לסופר, אנשים כאילו מזהים אותי. אבל הכסף עובר, כאילו, נגמר לאט לאט, חודש, חודש. ואמרתי, טוב, מה עושים? אני לא רוצה למלצר, כאילו. והתחלתי לעשות בייביסיטרים, ואמרתי, טוב, זה יהיה כזה חודשיים עד שאני אתקבל איזה פרויקט וקמפיין, ואני אעשה, וזה לא קורה. ולחיים יש קצב, כאילו, משלהם. והבייביסיטרים, הם נותנים לי, כאילו, הכנסה, ויש פער נורא גדול בין מה שחושבים שאני לבין היום-יום. שהיום-יום זה ממש, כאילו... היא עושה בייביסיטר. כן, כאילו, אני זוכרת שבאתי למשפחה, והאבא אמר לי, הייתי בטוח שיש לך כבר קרוון, כאילו, בהוליווד, וכאילו, זה קורה... זה, אמרתי לו... זה לא המצב בארץ. לא. עכשיו, מה שאת נמצאת זה הרבה שחקנים ככה. כן, אני מניחה שכן. אז היום את שמחה? אני אשים על שקט. אם היום אני שמחה, כן, וואו... כן, תוכל לדבר כאילו חפשי. אני... תוסכלת? כאילו מה... אני עובדת על להבין שזאת דרך ארוכה, ושלא באתי לפה לרגע, ושזה מרתון ולא ספרינט, וכאילו גם הסוכנת שלי, המהממת, אמרתי לה, כאילו, תקשיבי, נראה לי שאני לומדת עוד מקצוע. כאילו, אני לא מסוגלת עם החוסר יציבות הזאת, זה מחרפן אותי. אני רוצה ללמוד, לא יודעת מה, פסיכולוגיה, משהו, אז היא אמרה לי, אז את לא מבינה את המקצוע, את לא מבינה את התחום, זה התחום.
את צריכה להישאר פשוט, להאמין, להמשיך, ודברים יקרו. וזה מאוד קשה, זו התמודדות, כאילו... אני עושה המון אודישנים. המון אודישנים טובים, ואני פשוט מקווה ש... אני לא יודעת, מלא חוסר ודאות. את יודעת מה אני ואוסקה עושים עכשיו? מה? אספר לך. אנחנו... אני נהייתי איש רוחני לאחרונה. כן, הבנתי את זה. אנחנו יודעים לעבור ממדים, מתחילים ללמוד לעבור ממדים. עשית צ'אנגה? גם. אוקיי. אנחנו... עשיתי הרבה דברים. אנחנו מתחילים לעבור ממדים, אנחנו לא נספר כאן את כל הסודות שלנו, כן? יש לנו כלים מה-CIA וכל מיני דברים. אוקיי. ובממד 5 אנחנו יכולים לזמן דברים. מדהים, מדהים. את חושבת שאני צוחק? חושבת שאני צוחק. לא, אני בעד, אני ממש בעד. איך את חושבת שהשגתי פרארי? כי אני כישרוני? אני קוסם. יאללה, אז אני יוצאת פה, מקבלת. סתם! אל תשאלו אותי איך עשיתי את זה. אני לא אגלה לכם את הקסמים שלי. אבל אני יכול לגלות לך את הקסמים של ממד 5, שם תוכלי לזמן איזה תפקיד שתרצי. רגע, איזה ממד אנחנו? 3. אוקיי. זהו, רק זרקתי ככה לאוויר, בואו נעבור לזוגיות. עכשיו... סקרנים, גם אנחנו. קיצור, הבנתי את מצבך, זה נשמע לא פשוט בכלל. אבל אני כולי תקווה. את תקווה ואני מאמין שיהיה לך בסדר גמור. אחרי שאני לומד אותך ממד 5, הכל יהיה טוב. טוב, בואו נראה, בואו נמשיך בשאלות. טוב, השאלה שלי עכשיו היא כזאת. מה את חושבת על נשים קרייריסטיות פול פאוור? כאילו הפול פאוור, אני כאילו, אני בקריירה ואתה תבשל, תנקה ותגדל את הילד. סבבה? כן, אם זה מתאים לגבר, בטח. יש דבר כזה שנקרא בתחילת הזוגיות. את חושבת, סבבה לגמרי, את חושבת שזוגיות, כאילו משיכה יכולה להתקיים בסיטואציה הזאת? חד משמעית. כן, כאילו אני הקריירה, ואתה תגדל את הילדים, תבשל וזה. כאילו... אם יש גבר שזה עושה לו את זה ועובד לו את זה, וככה הוא מרגיש בעל ערך, שהוא מבשל ומבחינתו הבישול, זה הדבר, והוא מכניס לבית חום, והוא מגדל, וזה מטריף אותו, זה בדיוק הפוך. כן, יש זוגות כאלה. הולך. כן, לא, אולי לא אצלי, אבל... אצלך לא? תשמע, אני לא יודעת לבשל כל כך. לא, לא אמרתי לבשל, אבל נגיד, את היית פול פאוור קרייריסטית, והבן זוג שלך היה עובד? כן, אם זה היה עושה לי את זה, והיה... אל תשקרי. לא, אני לא משקרת. כאילו, אני... לא, אם זה היה עושה לך את זה. זה עושה לך את זה? לא, לי זה לא עושה את זה. אוקיי. לך זה לא עושה את זה. ואת אומרת שיש נשים שזה עושה להם את זה. מאמינה שכן. אבל ברוב המקרים לא. לאן אתה חותר? אני רק שואל, מה את חושבת? איפה תפקיד האישה ותפקיד הגבר ברוב המקרים? היום אני חושבת שתפקיד האישה ותפקיד הגבר קצת, כאילו... משנה את מה שכאילו הסטיגמה של פעם, כאילו... למה? כי היום... אני אגיד לך למה. למה? כי לגברים יש חצי מכמות הטסטוסטרון של פעם. ידעת את זה? זה נשמע לי מאוד הגיוני. חצי! משנות ה-60. למה? איך זה? דברים במזון, בכימיקלים, בהשמנה וזה, הגברים נהיים עדינים. כן, כן. אז האישה תופסת את התפקיד. כן, האמת שהגברים התל אביבים, אני חווה את זה דרך חברות שלי הרווקות. כן. כל מיני סיפורים, הם מאוד... עדינים? עדינים. כן. זה לא טוב. אני פחות מתחברת. אוקיי. בואו נמשיך לשאלה הבאה. אוקיי. בואו, זה מעניין אותי. תגידי, איך מתחילים איתך? באינסטגרם. שולחים לי הודעות הזויות. אתמול התאמנתי, צילמתי את הזיעה שלי, מישהו שלח לי, שימי לי את זה בקוס. אני אשתה את זה. יפה. כן, לא, יש הרבה... משפט פתיחה טוב. הודעות כאלה. מישהו רוצה לממן לי, מה הוא אמר? רוצה להעביר לי כסף? רוצה לממן לי אישור שיניים? מה עם במציאות? במציאות זה יותר כזה, בקטע של מזהים אותי. וכזה, יואו, כאילו אני רואה את התהליך שהבן אדם עובר בראש. אבל יש תקיפה, יש תקיפה. פחות. פחות תקיפה. פחות. למה? כי זה מפחיד יותר? אני מאמינה שכן. כן. אז אין תקיפות במציאות.
גם בגלל שכאילו... כן, פחות תקיפות במציאות. פחות תקיפות. כן. גם אני לא הייתי תוקף במציאות בדרך כלל. למה? אז מה היית עושה? מחכה לאינסטגרם? תראו, אנחנו יצאנו לפני כמה שנים. תהיתי לעצמי האם זה יעלה. רגע, לא, בואו נעשה סדר. אנחנו לא... יצאנו לדייט אחד, נכון? יצא, כן, נראה לי, כן, משהו כזה. וזהו. וזה היה דייט בבית קפה או משהו כזה, לפני שהיה לו פרארי, ולפני שהיה לו את כל הדבר הזה, ולבש את החולצות של פול אנד בר, והיית אדם פשוט, בלי כל הגוצ'י. אז מה בצד זאת אומרת שעכשיו היית לוקחת... כי היא זרקה אותי. שעכשיו היית לוקחת אותי כאילו? כי יש לי את הפרארי, אה? זה הכל החומר, אמרתי לכם חבר'ה, זה הכל החומר. בקיצור, מה שאני בא לשאול... מה באתי לשאול? אה, איך אני התחלתי איתך? אה, איך התחלת איתי? באינסטגרם. באינסטגרם. לא פנים מול פנים. כן, נכון. לא. והיית דווקא מאוד נבוך פנים מול פנים. אני הייתי נבוך? מה אתה בשוק? כאילו, בקטע, אתה יודע, על איזושהי סקאלה, אבל... כן, מפגש, כשאתה יוצא לדייט, יש איזה, כאילו, בטח, זה טוב. אני אומרת את זה לחיוב. כן, אני הייתי נבוך? היית כזה... כן. מה עוד הייתי? אתה רצית. רציתי מה? אותי. כן? רצית שזה יעבוד. היה דיבור על כזה, אולי נטוס. בדייט הראשון. כן. אתם מבינים למה אני אומר לכם תמיד, אל תלכו מעל הליגה שלכם. עכשיו, כי תראו את זה, זה. עכשיו, שלא תבינו, היום הליגה שלי, אל תתבלבלו. אבל אז, לפני שנים, גבר שמדבר בדייט הראשון אולי נטוס, אתם מבינים למה אומרים, אל תקפצו מעל הליגה שלכם? משפט נורמלי, אבל אז בלבלה אותי. היום זה כבר מקום אחר, כן, אבל אז... אבל אני רוצה להגיד לך שאם היינו גם נפגשים עכשיו, נגיד סנריו שאני רווקה ואתה רווק, אני גם לא חושבת שזה היה עובד. אני לא הייתי מעוניין בך בכל מקרה. זה לא היה עובד, היא אומרת לי. פרארי, אני אומר לך, יש לי. זה לא משנה. עד כמה שאני בחורה שמעניין אותה חומר, וכסף, ואני אוהבת את זה, וזה עושה לי את זה, וואלה, עושה לי את זה. זה לא משנה, זה לא מחזיק. כאילו, אתה בסוף צריך לדבר עם הבן אדם, ו... אין, עם שר יש לי חיבור באמת, משהו, ואני כל הזמן אומרת, איי, חבל שהוא לא... וואלה, לא, שני, הוא צלם, אני שחקנית, כאילו... את הקטע הזה שהיא אומרת, שזה, אתה חותך, זה עדיין לא הולך, מי את שאתה? סתם, אני צוחק. בואי נמשיך לשאלה הבאה. יאללה. אוקיי. את חושבת שגבר צריך להיות יפה? כן. כן? חשוב לך כאילו שהוא יהיה יפה? אני נמשכת ליופי. יש בנות שלא, יש בנות שדווקא נמשכות ל... אוקיי, יופי לא מספיק, חד משמעית, זה צריך להיות מגובה בקריזמה ואינטליגנציה, וכשאת מסתכלת על בחור ואת קולטת שהוא קולט אותך בעיניים, משהו בעיניים צריך כאילו פשוט... כאילו, לקרות, אבל אני נמשכת לבנים יפים. כן. וואלה, ובדרך כלל היית אומרת שברוב הנשים זה משנה להם המראה של הגבר? לא. לא כזה? לא. ספציפית, לך זה משהו שהוא עניין? כן. אני גם נמשכת לאסתטיקה, אבל אסתטיקה לא עולה על אינטליגנציה, הומור, קריזמה, והבנה אמיתית של הבן אדם, כאילו. את חושבת שהאהבה זה מה שיכול להימשך לנצח? בדיוק ראיתי על זה סרטון באינסטגרם שאחרי 7 שנים נגמרת האהבה. כאילו מבחינה... 8 שנים, כן, מה שאני מכיר. נכון. אבל מה את חושבת? וואי, אני כל כך מאמינה באהבה, אני כל כך בן אדם כאילו קיצ'י בקטע הזה, ואני כל כך גם קנאית לסער, וגם סער כל כך קנאי, ואנחנו כאילו... אני רוצה להאמין שהאהבה שלי ושל סער תימשך לנצח. אני לא יודעת. אני קשה לי עם הדבר הזה. כאילו, קשה לך לחשוב על הרעיון שאולי אהבה זה משהו שיכול להיגמר. כן. כן, לצערי. אבל לא יודעת, אולי עוד כמה שנים אני... לא, אם סער יראה את זה, הוא יהרוג אותי. כן, אני חושבת שזה לנצח. כימית זה נגמר, אני מצטער להגיד לכם. ונגמר, אין מה לעשות, זה החיים. ואז מה עושים, אז? ואז, אם יש לכם משהו חזק משותף, נגיד ילדים וזה, אז נשארים שותפים. פרטנרים.
לא אוהבים, אבל אתם פרטנרים. איזה בסה. בסדר, לא מה, מה? ואז הריגושים, מה? אין ריגושים. אבל גם ככה, כאילו, אני חושב שבן אדם, היום אני לומד להתרחק מריגושים כמה שאני יכול, בשלב הזה. ואני חושב שבן אדם, ככל שהוא מתבגר, צריך ללמוד להתרחק מריגושים. אחרת, הוא לא ישרוד את העולם הזה. כי הריגושים שייכים לגיל צעיר. אם אתה רוצה, כשאתה מתחיל לאבד מהמראה שלך ומהיכולות שלך ומהדברים האלה, ואתה עדיין מנסה לרוץ אחרי ריגושים, אתה הולך לחוות פצצות רציניות. אתה מבינה, אישה שעדיין כזה רוצה לצאת למועדונים וזה וזה וזה, ואת בת 38, שומעת, רעיון רע. אני יכולה להגביל את זה למשחק. אודישנים, עולה, הכל, הכל, סדרה. כל סוגי הריגושים. ואני חושב שבגיל מאוחר יותר, אני תמיד מדבר על זה, על הניורוטרנסמיטרים שבמוח, יש ניורוטרנסמיטר בשם סרוטונין, שזה מה שמשפיע על המוח, שאומר, הכל טוב כפי שאתה, אל תחפש, הכל במקום. והוא באמת משתייך בדרך כלל, הוא מופרש יותר, אנשים בגיל מבוגר יותר. אז גם אהבה, אז אתה כזה, וואו, אני לא אוהב, אני לא רוצה כל הזמן להיות במיטה איתה, אני לא זה וזה, וסבבה, וסבבה שכך. זה בסדר, זה מה שאני חושב, ולכן, כן. גם אם אהבה נגמרת, אז בסדר, סבבה. אז אתה אומר יש שאתה... יש ילדים והכל טוב. שאתה וזוהר זה... לנצח? בטח. גם אם לא תהיה אהבה, אתה... חד משמעית. אתה שם. חד משמעית, היא הפרטנרית שלי. אתה מתחייב כפרטנרית, זה לא רלוונטי. אם אני ארגיש שאני... היא הפרטנרית שלי, אני התחתנתי איתה, והיא איתי. זה לא רלוונטי, כאילו, מה... מדהים. מה אני אחוש. זה מדהים. אוקיי. טוב, כאן נגמר לי השאלות, פחות או יותר. אוקיי. זהו. אוקיי. מה עוד את רוצה להגיד לנו? שאני מאוד אוהבת אותך, אני יודעת שאתה מעורר הרבה פרובוקציה והרבה עניינים, אבל כאילו מרגיש לי שכל בן אדם שאני מדברת איתו יש לו כעס על דור אקשטיין, ואני כאילו היחידה שכזה... לא, יש נגיעות שאוהבים אותי. נכון, יש נגיעות, יש נגיעות. יש כאלה שאוהבים אותי, כן. מי שמבין אותי. נכון. בסדר, אוהב אותך בחזרה גם. מתוק. יאללה, יופי של פודקאסט עשינו.